שיש להם בית חם בחאקו. אם זה לנחיתה רכה, להגיע, ובאמת קוסטה ריקה היא כל כך שונה מישראל או מארצות הברית או מאירופה, שלפעמים הנחיתה עושה קצת שוק. אז להגיע למקום שיש בו את האנשים שלך, שמדברים את השפה שלך מבחינת היהדות והישראליות, ויוכלו באמת לעזור לך. אם זה שומרי כשרות, אז יש את הבית כנסת, ויש את המסעדה הכשרה, ויש את הסעודות שבת, ויש את החגים, ויש את החום והאהבה והעזרה וכל מה שצריך. זה לדעתי המסר הכי חזק שאני באמת יכולה להעביר, שידעו שבחאקו יש להם בית חם. חוץ מבית כנסת ומסעדה כשרה שיש לנו פה בחאקו, ושירות איתנו שבתות וחגים וכל יום בשבוע שאפשר לקבל פה שירות, אנחנו גם עוזרים לכל יהודי שנמצא בכל מקום כמעט בקוסטה ריקה, ולאכול בשבת אוכל טוב, ממש ארוחת שבת מלאה, או לכל חג שהוא. אנחנו שולחים לכל מקום בקוסטה ריקה, אנחנו כבר שלחנו. אז בגדול יש לנו את הסוכנות נסיעות, אני גם מנהלת קבוצות פייסבוק של מטיילים גדולות מאוד, שאני כמה שאני יכולה עוזרת ומייעצת, ויש לי גם חוברת דיגיטלית, היא מאוד מאוד מפורטת ומאוד מקלה בתכנון טיול נכון ובצורה עצמאית לקוסטה ריקה. כבר אלפי מטיילים נעזרו בה, אבל ספציפית למטיילים כשרים. אין יותר מדי אופציות של כשרות כרגע בקוסטה ריקה. אז בגדול, לאנשים שהם שומרי כשרות ומטיילים, כמובן שאני אמליץ לסדר את הטיול שלהם בהתאם למקומות שבהם יהיה להם את השירותים של בית כנסת, שבת כשרה, שכרגע בקוסטה ריקה זה חאקו, סנטה טרזה, סן חוזה, בחוות סן חוזה זה רק סעודות של השבת בצהריים. אז גם כמובן לתכנן את זה נכון מבחינת השבתות. ומבחינת העניין של אוכל כשר, תמיד ממליצה או לאסוף אוכל בסן חוזה ואז להתקדם ללה פורטונה. אנחנו יכולים לשלוח את האוכל לשדה התעופה, או להביא בהתחלה מהבית, להסתדר את היומיים שלושה הראשונים, ואחר כך בעצם להגיע לאזור שלנו, לחאקו, כי להתחיל בלה פורטונה, שזה אזור של טבע, יערות גשם, ארגש, נערות, מפלים והרבה אטרקציות, ולהתקדם לאזור של חאקו, שזה שילוב של חוף עם ג'ונגל, הרבה אקסטרים, גלישה, מנואל אנטוניו רק במרחק שעה נסיעה, זה בעצם ייתן להם חבילה שמאוד מאוד כוללת את רוב מה שיש לקוסטה ריקה להציע בטיול שלהם. ואז כשהם בחאקו, יש לכם את הבית כנסת, יש את המסעדה הכשרה, יש סעודות שבת, ובעצם זה עונה על כל הצרכים שלכם ועוזר לכם ליהנות מחופשה, בלי להצטרך להתעסק יותר מדי בעניינים של לבשל לעצמכם את האוכל או מה לעשות בשבת. איזו, יש לך איזושהי עצה בתור אחד שעשה את זה לפני 25 שנה? סובלנות. ודברים לוקח פה זמן. והחלטיות גם, כאילו, תמיד יש קשיים בכל מקום חדש. אפילו שנראה שהכל פה זה גן עדן, זה יכול להיות גן עדן, אבל צריך לקחת בחשבון שצריך הרבה סובלנות. פרנסה, כמו בכל מקום אחר, מתי שיש פרנסה, אז הכל מסתדר כמו שצריך. אז לי יש את הקבוצת רילוקיישן. בתור התחלה היא נפתחה בגלל שבאמת ראיתי שבקורונה הייתה לפה נהירה מטורפת. המטרה של הקבוצה הזאת היא לא לגרום לאנשים לעבור לגור בקוסטה ריקה, אבל אם כבר אנשים החליטו, לפחות שיעשו את זה בצורה נכונה, כי באמת לאורך השנים ראינו פה כל כך הרבה סיפורים וכל כך הרבה מקרים של לא היו מוצלחים, ובאמת של משפחות שלמות שנשארו בלי כלום ונאלצו לחזור הביתה. שתי המלצות שאני תמיד אומרת. דבר ראשון, לא לבוא כי ברחתם מישראל. לא לבוא במוד של בריחה. גן עדן נמצא בתוכנו. אם בתוכנו יש סטרס ולחץ ומתח, זה לא יברח, זה לא ילך לשום מקום. זה דבר ראשון.
ודבר שני, באמת לבוא עם מוכנות מבחינה כלכלית, שהיא לא אמורה להיות מסתמכת על העובדה שאתם צריכים לעבוד אצל מישהו או להיות שכירים, כי המשכורות פה זה לא משהו שישראלי באמת יוכל לחיות מהם, אלא להבין שכנראה תצטרכו להמציא את עצמכם מחדש, להבין מה המתנות שיש לכם לתת, לא להסתכל על האחרים ולהגיד וואו, הוא מצליח אז גם אני אעשה את זה כי זה עושה הרבה כסף. ברוב המקרים זה לא באמת הצליח. תלכו עם הלב שלכם, ומאוד חשוב לי להעביר, אני לא מעודדת אנשים לעשות מעבר לקוסטה ריקה. אנחנו מבחינתנו בהשקפת עולם שלנו להיות בישראל ולהישאר בישראל, וכל היהודים באיזשהו שלב צריכים לחזור לישראל, ואנחנו כרגע פה באמת בתחושת שליחות, שמה שמחזק אותנו שבאמת אנחנו פה גורמים לאחדות ומחזקים את אהבת ישראל, ובעזרת השם שבעקבות זה כולם יחזרו לארץ וגם אנחנו. בעזרת השם, אני עדיין תמיד אומר שאני בטיול בגדול. כשהגעתי לפה עדיין אני בטיול, אז אני לא עזבתי. לא עזבנו באמת את ישראל. אנחנו פה בשליחות למען חיבור ואחדות ואהבת ישראל, וזה באמת מה שחשוב לי להגיד. בעזרת השם, נחזור גם אנחנו בקרוב. אמן. כרגע יש לנו שליחות לקיים, וגם אנחנו נחזור.